את יוני ספיר. אלינו. שלום יוני. שלום וברכה. טוב, תראה, בוא נגיד ככה, גם כמו שאמר בהתחלה עטילה, זה לא איזה משהו חדש, איך אומרים, נפלנו ברצפה שיש זיהום ושזה עולה כסף למשק וכו' וכו' למדינה וכו'. השאלה היא, מה עושים עם הנתונים האלה? תראה, מה שחדש זה דוח שלם שמתייחס לכל מה שנקרא העלויות החיצוניות הידועות, זאת אומרת גם זיהום וגם ההשפעה של גזי חממה, הרי לפליטה של גזי חממה יש השפעה על הסביבה שלנו, אם בדמות בצורת או הצפות ומחלות וכך הלאה וכך הלאה, ושם את הכל על השולחן. המספר לכאורה, המספר משמעותי, מעל 30 מיליארד שקלים מדי שנה בשנה. אני רוצה לומר שהמספר הוא מספר חסר משמעותי. כי הוא לא לקח בחשבון הרבה מאוד נתונים. חסר, רגע, קטנות. חסר באיזה מובן? חסר שנותנים פחות ממה שזה? נכון, המספר צריך להיות גדול בהרבה. ואני אתן כמה דוגמאות קטנות. אני מניח, רק במילה, אני מניח שאוצר המדינה היה שמח לקבל עכשיו 40 מיליארד שקל כל שנה בחזרה. האוצר, מבחינתו, הקושי הוא שהאוצר לא התייחס נכון להיום לדוח הזה. תכף נדבר איך כן האוצר התייחס בעתיד לדוח הזה. כשהולכים לעשות פרויקט תשתית גדול, מקדמים את הפרויקט בלי לראות מה המשמעות הסביבתית ואיך לקמת את המשמעות הסביבתית הזו בכסף. גם לא מבטאים לפעמים תזכיר השפעה על הסביבה, וכשמבטאים כן תזכיר השפעה על הסביבה, לא מבטאים בדרך כלל תזכיר השפעה על בריאות הציבור. כך שהשיקול הזה לא נכנס היום בחשבון בנושאים תכנוניים, תשתיתיים, וזו נקודה מהותית. אגב, באירופה היום יש מקרים שבהם אתה הולך לקנות חולצה, ורשום לך ליד המחיר של החולצה גם מחיר בשקלול העלות הסביבתית. זאת אומרת, נניח שהחולצה עולה 17 יורו, וליד זה מספר נוסח 22 יורו. ואתה כצרכן סביבתי בעל שיקול דעת, מחליט אם אתה רוצה לקנות חולצה שיש לה השלכות סביבתיות מהותיות. בארץ עדיין לא מפנימים את העלויות האלה. כן. אבל אני רוצה רגע ממש בקצרה, בלי להיכנס לפרטים, כי זה נושא מקצועי סבוך. ה-OECD... העריך את עלות זיהום האוויר בישראל בכ-25 מיליארד שקלים. אז פה אנחנו מדברים על מספר שהוא כ-30 מיליארד. זאת אומרת, אנחנו רואים שהחלק של השפעת גזי חממה, גם לפי המשרד להגנת הסביבה, לא יכול להיות כל כך קטן, 5 מיליארד שקלים. המספר עמד את זה בהרבה יותר. זאת סיבה אחת למה יש פה הערכת חסר. הדבר השני זה נתונים של פליטות מתאן, שזה גז חממה מאוד חזק, שנפלט מהגז הטבעי, המרכיב העיקרי בגז הטבעי. הוא לא נלקח בחשבון לגבי אסדת לוויתן שהחלה לפעול בסוף 19, הדוח הזה נוגע ל-2018, בטח לא... בוא נגיד, אני פשוט רוצה, אתה יודע, לא להעלות את המאזינים בכל הנתונים האלה, אני רק אומר, מבחינת הדברים הכי אקוטיים, הכי חשובים, שהמדינה צריכה לטפל בהם בעקבות הדוח הזה, מה צריך לסגור, מה צריך להחליף? תראה, המדינה צריכה להכניס את השקלול של העלויות הסביבתיות הללו לכל תחשיב מעתה ואילך. איך עושים את זה? עושים את זה בעולם בדרך כלל במצוא מה שנקרא מיסוי פחמן. מיסוי פחמן זה שם גנרי למיסוי של פליטות. אם זה פליטות של מזהמים שפוגעים בבריאות הציבור, ואם זה פליטות של גזי חממה שכאמור פוגעים בסביבה שבה אנחנו חיים. מקובל בעולם, גם הבנק קרן המטבע העולמית וגם בנק ישראל אפילו וגופים נוספים בעולם הודיעו שצריך להיות מס פחמן בכל מדינות העולם העשירות, במדינות העשירות באופן ידי, מדינות אחרות בהדרגה. המחיר שנקבו בו הוא 75 דולר לטון פחמן דו חמצני. כן. אגב, את כל הגזים האחרים אפשר לנרמל לפחמן דו חמצני, אז לכן אוקיי, נכנסים רק אליו. אז במילה אחת, אין אצלנו מס פחמן, אבל משלמים כנסות אם יש פה ושם אפשר. כנסות מזעריים, שוליים, אוקיי. ובטח לא מבינים... מה היה הכנס הכי גבוה שהותר כאן על חברה מזהמת? מיליוני שקלים, זה מיליוני שקלים, אבל תעשייה כזו שמגרגלת רק באסדת תמר לצורך הדוגמה. כן. רווח נקי לאורך שנים ארוכות הוא מיליארד דולר לבעלי המניות, זאת אומרת לבעלי יחידות ההשתתפות. אנחנו מדברים פה על טיפה בים. אז אוקיי. טיפה באוקיינוס אפילו הייתי אומר. זה צריך להשתנות וזה עשוי להשתנות לקרוב. אני כן רוצה לומר, אנחנו רבים על הנושא הזה. במשפט, ברשותך.
הרבה מאוד זמן. לאחרונה, ליברמן הודיע, זה היה במסגרת ההסכמים הקואליציוניים, מרץ הכניסה את זה, ליברמן הודיע שהוא יקבל את זה ויכניסו מס פחמן. חשוב מאוד שזה יהיה על כל הדלקים. אני כבר שומע שמועות ראשוניות שהולכים למסות תזקיקים ולא גז. זאת תהיה טעות. טוב, בוא נראה, אז יש מס, יהיה אולי מס פחמן, ובוא נראה. יהיה על מה להתווכח. כן, בטוח. תודה. תודה לכם.